אנחנו נמצאים באזור פרדס חנה, האתר הארכיאולוגי של עין אסור. חפירה של רשות העתיקות במימון של נתיבי ישראל לצורך פיתוח עתידי לכיוון חריש. אנחנו רואים עיר מתקופת הברונזה הקדומה, 5,000 שנה לפני תקופתנו. בואו נחשוב שבתקופה שבמצרים קמה המדינה הראשונה על ידי הפרעה הראשון הארמר, פה באתר הזה קמה העיר הגדולה ביותר, למעשה הניו יורק של התקופה ההיא, עיר מבוצרת, עיר מתוכננת, שבה חיו בין 5,000 ל-6,000 תושבים. עד למעשה בשנים האחרונות לא היה מקובל להשתמש בכלל במונח הזה עיר כשמתארים את התקופה הזאת. היום אנחנו כבר יכולים להגיד בביטחון, אנחנו מדברים פה על עיר. היקפי החפירה כל כך גדולים שהם מאפשרים לנו ללמוד גם מה היה כאן לפני העיר שהתפתחה כאן לפני 5,000 שנה, ואנחנו יודעים ש-2,000 שנה לפני כן היה פה יישוב מאוד גדול. הופתענו לגלות עד כמה הוא גדול ועד כמה הוא מורכב. התנאים הסביבתיים פה הם ממש טובים להתיישבות. אנחנו רואים פה מספר מקורות מים קבועים, שני מעיינות, נחלים שזורמים לאורך רוב השנה, קרקע חקלאית שאנחנו רואים בעיקר בצד הדרומי, וכמובן קרבה לדרכי מסחר. אנחנו עומדים בתוך רחוב מלפני 5,000 שנה. אפשר לראות את הרחוב רץ ומפריד בין שני דברים שונים לחלוטין. האזור שהוא ציבורי ובו כל אדם יכול ללכת ולפעול, לבין האזור הפרטי. אנחנו נמצאים ליד אחד המבנים היותר מיוחדים שחשפנו בחפירה. הבנו שמדובר במבנה ציבורי, ככל הנראה מקדש מלפני 5,000 שנה. ובחפירה חשפנו ממצאים נהדרים, כמו טביעת החותם הזאת, שרואים בה איש מרים את ידיו בתנוחת תפילה ולידו יעל. ממצא נוסף זו צלמית, ראש של אדם. באים הנה אלפי בני נוער. כל שבוע קבוצות חדשות שמגיעות. הם יוצאים מכאן אחרי שבוע והם לא מאמינים שהם אף פעם קודם לא עשו את זה. הם מרגישים כאילו הם מקצוענים לכל דבר. אני מרגישה כאילו התבגרתי, כאילו פחות בגיל, אבל יותר בלמידה שלי על המקום. הבנתי יותר, למדתי יותר. החשיבות של האתר הזה כל כך גדולה, שהעיר הזאת למעשה משנה את כל מה שידעו לנו על צמיחת העיר בארץ ישראל, היא משנה את כל מה שכתוב בספרי הלימוד המקוריים על הארכיאולוגיה של ארץ ישראל.